להמשיך בדרכו של אביה ולהיות גם שחקנית כדורסל, ולהתפרנס כאומנית. הציורים שלה גם אצלנו כאן באולפן יחד איתה. בוקר טוב. בוקר מה טוב. שלומך? אנחנו מבינים שהרי אני מכיר את הביטוי עיוור צבעים. זו תופעה גברית. אין עיוורות צבעים כמו שיש גברים שהם עיוורי צבעים. אבל אצלך זה תסמונת נדירה, משהו אחר לחלוטין. נכון. מה שאתה מדבר זה, בדרך כלל לגברים יש להם על כרומוזום ה-X, את הנושא של העיוורון צבעים, זה בדרך כלל אדום, בעיה להבדיל בין כל מיני צבעים. הבעיה שלי שחסרים לי כל מיני תאים שהם הרצפטורים שאחראים על צבעים וראיית יום, לכן אני מאוד מסונוורת מהאור. נעשה אולי מאמץ כדי טיפה להנמיך עבורך את הפרוג'קט. אני בסדר, זה לא איזה כאב או משהו כזה, זה פשוט כמו שמישהו מסנוורת אתכם. אז אצלי זה קצת יותר קיצוני מזה. ואצלך זה מולד? זה מהרגע שנולדת? נולדתי עם זה, גם לאחותי הצעירה, יש את אותה תסמונת. עכשיו, אצלי זה לא שאני אומרים עיוורון צבעים, אני בעצם רואה גוונים. אז הכי קל להסביר את זה שאני רואה שחור לבן, או זה הדרך הכי פשוטה להסביר את זה. כמו שאתם רואים סרט בשחור לבן או תמונה, אבל זה לא בדיוק מדויק, כי גם את האפורים, את השחור לבן, אז גם אותם, אני לא יודעת, אני לא יכולה להבדיל בין אפור לכחול או לירוק או סגול, לא משנה מה. אם יתארו לך מהו צבע הצהוב של בננה למשל, לא ראית את זה אף פעם. נכון. את רק יודעת שיש דבר כזה שנקרא צהוב. נכון. עכשיו, דווקא בננות זה סיפור מצחיק, כי כשאני אחראית במשפחה ללכת לסופר ולקנות את הפירות וירקות, אז לא תמיד אני מגיעה עם הבננות הצהובות הנכונות, או לקחת לימונים, לקטוף לימונים מהעץ או לא משנה. מה את לא יכולה, מה זה מגביל אותך בחיי היום-יום? למשל נהיגה? כן, אני לא יכולה לנהוג. כמו שאמרתי, התסמונת הזאת זה עיוורון צבעים, סנוור מוגבר וגם לקות ראייה, יש לי קוצר ראייה. את רואה אותנו עכשיו כאילו אנחנו עומדים קרוב או רחוק ומטושטש? אז אני לא רואה מטושטש, אבל אתם יחסית קרובים אליי. אם הייתי מכירה אתכם, אני אזהה אתכם. אם הייתם עומדים יותר רחוק ממני, אז לא הייתי מזהה אתכם. בשלב מסוים את גם הולכת לשחק כדורסל, משתתפת בספורט, למרות הסיפור הזה? כן, לגמרי. כל החיים שלי עשיתי דברים רגילים, והיה לי מאוד קשה, בוא נגיד, להגיד על עצמי שאני שונה, או לא רציתי, תמיד רציתי להיות כמו החברים שלי, עשיתי הכל, ההורים שלי דחפו לזה שאני אהיה במסגרות רגילות. אבל אפרופו חברים, ילדים יכולים להיות מאוד רעים למישהו בעל מוגבלות. איך הילדות שלך נראתה? צחקו עלייך או שלקחו אותך יד ביד ונגיד הקריאו לך מה שכתוב על הלוח והלכו איתך יד ביד בטיולים? אז החברים שהכירו אותי ובכיתה שלי לגמרי היו שם בשבילי, וכמו שאת אומרת, הקריאו לי מהלוח, ככה למדתי לקרוא, תמיד הייתי יושבת מאוד קרוב, ועזרו לי בטיולים וכל דבר באמת, וחברות לקבוצה שלי בכדורסל ידעו בדיוק מתי לזרוק לי את הכדור דרך הרצפה או לקרוא בשם שלי. והיו ילדים שצחקו עליי כשהרכבתי משקפי שמש ביום סגריר. כן, מה את מרכיבה משקפיים? טוב, וילדים זה ילדים, אני מניח. לגמרי. בוא נדבר רגע על הציורים שמונחים כאן לפנינו. אנחנו רואים שאת מציירת במשהו שהוא כמו מונוכרומטי, ממש שימוש בצבע אחד, אבל את כן יכולה להשתמש בגוונים של הכהה והבהיר כדי לבטא את האובייקט. נכון, אז אני התחלתי לפני 3 שנים, חזרתי לצייר והחלטתי שאני רוצה לעסוק בזה. והציורים שלי הם, כמו שאמרת, מונוכרומטיים. אני משתמשת הרבה פעמים כן בשחור לבן ומכניסה צבע לציור, או שרק משתמשת בצבע אחד. ומה את מציירת? איזה סוג צבע זה? שמן. שמן לחלוטין. כן. מתי גילית את הציור? כבר שהייתי צעירה וגם הייתי במגמת אומנות, אבל החיים הובילו אותי לדברים אחרים. בכלל הייתי כלכלנית בכלל והתעסקתי בכספים, וכמו שאמרתי, חזרתי לזה רק לפני 3 שנים. יפה. איפה אפשר לקנות את הציורים שלכם רוצים? באתר שלי. אוקיי. יפה. טוב. תודה, אן. תודה רבה שהתראה. נהנינו לשוחח איתך, אני חושב שזו אומנות מאוד מאוד יפהפייה.
אנחנו נצטרך לצאת להפסקה קצרה. אחר כך אנחנו נשוחח עם דוקטור רונית שרון, שכבר